סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. 18 נשים נרצחו השנה על ידי בני משפחתן, וכ-200 אלף נשים סובלות מאלימות פיזית ונפשית במשפחה. היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים, שצוין ב-25 בנובמבר, כלל אירועים רבים שאורגנו על ידי הארגונים החברתיים במטרה להעלות את הנושא לסדר היום הציבורי. ארגון ויצו קיים בתל אביב עצרת זיכרון ותהלוכת אבלות עם 18 ארונות קבורה. ארגון שומרי משפט רבנים למען זכויות אדם קיים טקס לזכר הנרצחות ואמירת קדיש בשוק מחנה יהודה בירושלים. מרכז הסיוע לנפגעות תקיפה מינית בתל אביב קיים צעדה ברחובות תל אביב כאשר קבוצה של נשים אחזה בשלטים בהם תמונותיהם של תוקפים שהורשעו. דוקטור אורלי אינס, שכונתה עד לא מזמן א', קיבלה החלטה אמיצה להיחשף במסגרת העצרת של מרכז הסיוע בתל אביב, ולכבודה ולא לכבוד שום דבר אחר, הגיעו ניידות שידור רבות כדי לחשוף את פניה בשידור חי. בהקשר הזה ראוי לציין כי ארגון נעמת פרסם נתוני מחקר שהופק על ידי איפת מחקרי מדיה, המנתח את התדמית של אלימות כלפי נשים במשפחה בראי התקשורת. מהמחקר עולה כי סיקור מקרי רצח של נשים על ידי בני משפחותיהן נוטה באופן מובהק לכיוון הצהוב, כולל ריבוי תיאורים גרפיים מזירת הפשע ופרטים אינטימיים על הקורבנות. במקרה של רצח ביתי הייתה פגיעה בפרטיות שלנו לאורך כל הדרך. הם צילמו בזירת הרצח, צילמו הוצאת גופה מהדירה, צילמו בלוויה, למרות הפצרות שלנו לא לצלם, פרסמו את התמונות האלה. מקרי הרצח מסוכרים כאפיזודות נקודתיות, והכתבות ממעטות להציג תהליכים חברתיים הדורשים התערבות ופתרונות ברמה המערכתית. במקרי רצח על רקע כבוד המשפחה, נוטה התקשורת באופן מובהק להטיל את האחריות על החברה הערבית.